שלום לכולם, בואו נתחיל. אפשר להגביר את הכל? אתם שומעים אותי? אוקיי. טוב, שלום שוב. ושוב ושוב. אני הגדרתי לכם תנע קווי יחסותי. דיברנו על טרנספורמציית לורנס לתנע ואנרגיה. ועל ידי תרגיל פשוט אנחנו קיבלנו את האנרגיה היחסותית של חלקיק בעל מסה M הנע במהירות V. אם יש את חלקיק שמסתו M, לא משנה מה היא, זה לא חייב להיות חלקיק מסיבי ולא חלקיק קל. חלקיק כלשהו, בעל מסה M כלשהי, אם הוא נע במהירות יחסותית, אז הביטוי לאנרגיה זה גמא MC בריבוע. אוקיי, אז קיבלנו את האנרגיה היחסותית, קיבלנו ביטוי לאנרגיה יחסותית, אוקיי, של חלקיק. בעל מסה M הנע במהירות V. אז E שווה גמא MC בריבוע. אוקיי? עכשיו, הביטוי הזה הוא תמיד נכון והוא פשוט מתאר לי את האנרגיה שיש לחלקי. כאן אני לא אומר איזה סוג של אנרגיה. אבל תכף אנחנו נבין ממה זה מורכב. אנרגיה כללית של חלקיק ביחסות היא שווה לסכום של שתי אנרגיות, האנרגיה הקינטית ואנרגיית המנוחה. אנחנו מגדירים כאן את אנרגיית המנוחה, אנרגיית המנוחה, אז זה מתקבל עבור V שווה 0, חלקיק שנמצא במנוחה, ו-V שווה 0 מגדיר לי גמא שווה 1. ולכן, E 0, האנרגיה של החלקיק שנמצא במנוחה, היא שווה ל-1 כפול MC בריבוע, אז זה שווה ל-MC בריבוע. זו כמות האנרגיה שיש לחלקיק שמסתו M והוא נמצא במנוחה. כל חלקיק שהוא נח, יש לו אנרגיה כזו. הוא לא נע ולא נמצא בגובה מסוים כדי שתהיה לו אנרגיה פוטנציאלית. אני יכול להגדיר ששם מישור הייחוס, אז הוא בגובה 0, אז האנרגיה הפוטנציאלית היא 0, לכן האנרגיה היא רק MC בריבוע. עכשיו, איפה יושבת האנרגיה הזו? אני דיברתי על זה קצת בעבר. האנרגיה הזו היא תכונה של החומר עצמו. מכיוון שהחומר מורכב מאטומים וגרעינים, כן? האטומים, יש בתוכם גרעינים ואלקטרונים, אז יש מטענים חשמליים, אז אני יכול לדבר על כוח חשמלי. אז יש אנרגיה פוטנציאלית חשמלית. אם אני נכנס יותר לתוך הגרעין, בגרעין יש פרוטונים ונויטרונים. לחלקיקים האלה קוראים נוקליאונים, חלקיקי הגרעין. אז יש גם ביניהם אנרגיית קשר גרעינית. גם זו אנרגיה. אם אני נכנס עוד לתוך הפרוטון, אז הוא מורכב עוד משלושה תתי חלקיקים, קוראים להם קווארקים. גם הם קשורים אחד לשני בעזרת הכוח הגרעיני החזק. אוקיי? אז כל זה ביחד. האנרגיה הזו היא שווה ל-MC בריבוע כאשר החלקיק נח. זה שחלקיק נע יש לו תוספת מעבר ל-MC בריבוע, יש לו את האנרגיה הקינטית. אם הוא נמצא בגובה מסוים, אז יש לו גם אנרגיה פוטנציאלית כובדית או מסוג אחר. אוקיי, אז אתם צריכים להבין שכל חלקיק שאתם רואים אותו מסביב, אם הוא נח או נע, יש לו אנרגיה תמיד. אוקיי? הטוש הזה יש בתוכו עכשיו אנרגיה שהיא שווה ל-30 גרם שלו, 40 גרם כפול C בריבוע. בואו נחשב, אם יש לי 1 גרם של חומר, אז כמה אנרגיה הוא מכיל בתוכו, כשהוא נמצא במנוחה. אוקיי? אז אני אעשה ככה. לחלקיק במנוחה, יש אנרגיה, E0 שווה MC בריבוע, ועבור M שווה 1 גרם למשל, אוקיי? זה דוגמה שאני לוקח, מסה קטנה, כן? לבדוק כמה אנרגיה היא אוגרת בתוכה. אז E0 של 1 גרם, זה בעצם שווה ל... אני ממיר את היחידות,
אז 1 גרם זה 10 במינוס 3 קילוגרם, כפול C בריבוע. מה זה C? 3, 10 בשמינית, נכון? אז זה 9, 10 ב-16, נכון? אז זה שווה ל-9... אני עושה את זה נכון? כן, נכון מאוד. 10 בחזקת 13, מה היחידות? יפה, ג'אב. זה גם שווה ל-9 כפול 10 בחזקת 20, איזה יחידות? ארג, אוקיי? כי 1 ג'אול או 1 ג'ול זה 10 בשביעית ארג. זה מעבר יחידות ב-MKS, CGS, באנרגיה, אוקיי? פה אני רושם לכם ש-1 J זה 10 בשביעית ארג. טוב, אם תחשבו על המספר הזה, זו אנרגיה עצומה. זה מספר גדול מאוד של אנרגיה. אני צריך לחשוב על חלקיק שהוא נע במהירות גבוהה מאוד, ויש לו מסה גבוהה גם, על מנת שתהיה לו אנרגיה כזו. אבל יש לי את האנרגיה הזו בחלקיק שהוא נמצא במנוחה, והוא שוקל רק 1 גרם. אוקיי? טוב, האנרגיה הזו, אנחנו רואים אותה כל יום. רואים חלק ממנה. יש לכם מושג מאיפה? שמעתי מילה יפה, שלוש אותיות. אור, זה נכון. מאיפה האור מגיע? אז מה הדוגמה? איפה המסה יושבת? בשמש. כן. זה השמש עצמה. השמש עצמה זה כדור של גז, שטמפרטורה שלו גבוהה מאוד. במרכז זה מגיע ל-1.5-10 בשביעית. אז שם יש מסה של החלקיקים, פרוטונים, אלקטרונים, כי זה מימן במקור. וכשזה בוער גרעינית, אז זה נותן קרינה אלקטרומגנטית, אוקיי? אז יש לי קרינה שזה אור, שזה חום וזה אור וזה וזה וזה, כל סוגי האנרגיה שיש, אבל במקור זה היה MC בריבוע של השמש. אוקיי? כן. זה 3.10 בשמינית בריבוע. אוקיי? מהירות האור בריבוע. אוקיי? עוד שאלות? עוד שמשות? עוד דוגמאות לבעיה הזו? טוב, לא צריך. אבל אנחנו בהזדמנות אחרת נדבר על עוד כמה מקרים חשובים שכדאי לדעת לידע הכללי, לא לבחינה. אז אני אומר שחלק קטן מהאנרגיה זו, או מהאנרגיה E0, משתחרר בריאקציות גרעיניות. והדוגמה שאני הבאתי עכשיו היא הדוגמה למה שאני אומר כאן. אוקיי, דוגמה. השמש. אוקיי? המסה שלה, M של השמש, זה 1.989-10 בחזקת 30 קילוגרם, שזה לא הרבה, זה כוכב קל. אוקיי? והוא בוער כל הזמן. חלק קטן מהאנרגיה שלו, אנרגיית המנוחה, זה יוצא כקרינה אלקטרומגנטית. זה מה שאנחנו מקבלים החוצה. אוקיי? אז השמש שמסתה, זה המספר הזה, יש בתוכה ריאקציות גרעיניות, מזה אני מקבל את האור. ולשים לב שהאור זה חלק מהקרינה שנפלטת מבפנים. בחלק הגדול מהאנרגיה זה קרינה בלתי נראית. אוקיי? ברגע שנוצר פוטון, חלקיק של אור במרכז השמש, לוקח לו 2 מיליון שנה עד שהוא מגיע לקצה. למה? כי הוא מתנגש הרבה זמן. מתנגש עם כל החלקיקים שיש מסביב. אבל לוקח לו 8 דקות עד שהוא מגיע לכדור הארץ. למה? כי הוא יצא ובסוף, בחוץ החומר הוא דליל, הצפיפות היא נמוכה, ואז קל לו לנוע שם. אבל בתוך השמש זה צפוף, אז הוא מתנגש עם כל החלקיקים מסביב. לכן לוקח לו הרבה זמן עד שהוא יוצא. לשים לב, כשהוא מתנגש, הוא מאבד מה? אנרגיה. כשהוא נוצר, נוצר כפוטון של גמא. גמא, קרינת גמא היא חזקה מאוד, אנרגיה גבוהה מאוד, או אורך גל קצר מאוד, נכון? נכון, נכון. אם הוא ממשיך להתנגש, אז הוא הופך, חוזר למצבו המקורי, לא נראה, הבלתי נראה.
נכון? כי הבלתי נראה זה לפני ואחרי התחום הנראה. טוב, על זה נדבר גם בקורסים הבאים. איך יכול להיות שחלק מהם מגיעים כאור נראה, חלק מגיעים כ-UV? נכון, כי זה ההתנגשויות שקורות שם בפוטונים היוצאים, זה התנגשויות לא אחי, כאילו ההתנגשות היא לא אחידה לכל הפוטונים. אז לא כל הפוטונים יוצאים באותו מצב או באותה פאזה, אותו אורך גל, אותה תדירות, אותה אנרגיה. אוקיי? טוב, בואו נמשיך. זה מעניין מאוד, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר, כי זה ייקח לנו הרבה זמן. אני רוצה לצייר לכם עכשיו גרף לאנרגיות, אוקיי? Okay, אני חושב שהטוש הזה הוא בכיוון הנכון. כשקונים אותו, הוא פשוט לא נראה, הוא לא מספיק טוב, אבל לאט לאט הוא יעשה את העבודה. בינתיים אני אכתוב בצבע אחר, אוקיי? Okay? ותגידי לי מה את אומרת. האנרגיה, נו, סבבה. אז האנרגיה הקינטית של חלקיק, טוב, נשתמש בכוח הכובד, של חלקיק בעל מסה M או מהירות V. איך אני מקבל אותה? עכשיו חצי MV בריבוע זה מתאים בהגדרה לתנע קווי שהוא MV. כי EK זה P בריבוע חלקי שני M. תכף רשום את זה. אנחנו צריכים לקבל ביטוי חדש לאנרגיה הקינטית שהוא מתאים לכל החלקיקים, מכל הסוגים, בכל המהירויות. ואז הוא ישאף לגבול הקלאסי שאתה מדבר עליו, חצי MV בריבוע, כאשר מה? המהירות היא נמוכה. אוקיי? אז אני אומר שה-E, האנרגיה הכוללת, E, הביטוי שאני קיבלתי מקודם, גם ה-MC בריבוע, הוא שווה ל-EK ועוד E0. האנרגיה הזו היא שווה לסכום של שתי אנרגיות. אנרגיה קינטית ואנרגיית המנוחה. לכן אנרגיה קינטית, EK, זה שווה ל-E מינוס E0. וזה שווה לגמה MC בריבוע מינוס MC בריבוע. אני חוזר על זה שוב. במקום E הצפתי את הביטוי שקיבלנו לאנרגיה. אוקיי? אני חוזר על זה ואומר שאני קיבלתי את הביטוי לאנרגיה מדוגמה שאני הנחתי. אני מניח חלקיק שהוא נע במקביל למערכת ייחוס באותה מהירות, ואז התנע היחסותי, יחסית, למערכת S-Tag, הוא שווה ל-0, זה מה שעשינו פעם הקודמת. ואז מכאן אני קיבלתי ביטוי לאנרגיה E על ידי שימוש בטרנספורמציית לורנס. אוקיי? עשיתי את זה בפעם האחרונה שנפגשנו, ואפשר להוכיח שזה הביטוי הנכון לאנרגיה גם אחרת. בדרך אחרת. איך? על ידי השימוש בהגדרה של עבודה, שזה אינטגרל של FDX. ואני רוצה לעשות את זה, אבל כדוגמה אחר כך. כרגע אני רוצה להתקדם בחומר. אוקיי? כדי שתראו שהביטוי הזה, אני מקבל אותו גם בדרך הרגילה. אינטגרל של FDR. כן. בעצם קיים משהו שהוא חלקיק שנע יותר מהר, יש לו יותר אנרגיה מ-MC בריבוע? כמובן. אנרגיה המינימלית, האנרגיה הנמוכה ביותר לחלקיק, זה MC בריבוע. אלקטרון באטום, האנרגיה הנמוכה שלו ביותר זה MC בריבוע. יש לו יותר כאשר הוא נע, אז יש לו אנרגיה קינטית, לא רוצה להגיד עכשיו חצי MV בריבוע, כי אני לא בטוח אם הוא יחסותי או לא, ויש לו עוד יותר, מכיוון שיש אנרגיה מאיזה סוג? פוטנציאלית חשמלית. את האמת שזה מקטין את האנרגיה הכוללת כי זה שלילית, אבל לא משנה, אני רק סופר לך את סוגי האנרגיה השונים, אוקיי? טוב, אז גמא MC בריבוע מינוס MC בריבוע, זה נותן לי גמא מינוס 1 כפול MC בריבוע. מה אתם צריכים לשאול אותי עכשיו? קיבלתי ביטוי למה? מה זה בעצם הביטוי האחרון? EK, יפה. ואז אתם מסתכלים על זה ונזכרים במה שנאמר מקודם כאן. אנחנו רגילים לאנרגיה קינטית אחרת. חצי MV בריבוע. אז איך זה קשור? איך מכאן אני יכול להגיע לשם? האם צריך לעשות בדיקה על מנת לבדוק, כאילו, צריך לבדוק אם הביטוי הזה הוא נכון, בגבול הקלאסי, לא יחסותי. אז מה עושים?
גם השווה 1 זה מקרה 1, שבו V שווה 0. אני צריך גם השואף ל-1, או V קטן קטן מ-C. V קטן קטן מ-C, נכון? אז עכשיו אני רוצה לבדוק האם הביטוי הזה ישאף לחצי MV בריבוע עבור V קטן קטן מ-C. זו המטרה שלי כאן. להראות שהביטוי הזה נכון במהירויות נמוכות. אוקיי? אז נבדוק את הביטוי האחרון בגבול V קטן קטן מ-C. אוקיי? טוב, אז אני רושם את זה ככה. EK שווה גמא זה 1 חלקי השורש של 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע. כל זה מינוס 1 וזה מוכפל ב-MC בריבוע. כרגע לא עשיתי כלום, אני רק הצפתי במקום גם את ההגדרה שלו. אני ארשום את האחד חלקי שורש בצורה אחרת. אני אמשיך כאן. EK זה שווה ל-1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע בחזקת? לא, מינוס חצי. כל זה מינוס 1 וכל זה מוכפל ב... MC בריבוע. אוקיי? רק הפכתי את זה, אז זה בחזקת מינוס 1, וזה שורש, אז זה מינוס חצי. טוב, עכשיו אני עושה את זה בגבול מסוים, בו V קטן קטן מ-C, נכון? אז אם V קטן קטן מ-C, עבור V קטן קטן מ-C, אוקיי? שזה בעצם אומר ש-V חלקי C, מה איתו? לא אפס, קטן קטן מ-1, נכון? ואז EK, EK שווה 1 ועוד חצי V בריבוע חלקי C בריבוע, מינוס 1, MC בריבוע לבריאות. ומה עשיתי כאן? אני אסביר לכם. יש קירוב שנקרא אוילר, אולי אתם ראיתם אותו אבל בשם אחר. אפשר גם לעשות את זה בטיילור, אוקיי? אם אני עושה פיתוח ל-1, לשים לב, 1 ועוד x, אני עושה את זה בצבע אחר. 1 ועוד x בחזקת n, אתם רואים? זה שואף ל-1 ועוד nx, מתי? כאשר x מה איתו? קטן קטן מ-1. במקומכם לא הייתי מוכיח כלום, הייתי בודק במחשבון. 1 ועוד מיליונית, 10 במינוס 7, 10 במינוס 8, ואני מעלה את זה בחזקת 3, כן? ואז אתם תראו שזה נותן את התוצאה הזו, 1 ועוד nx. אז זה קירוב, אתם מאמינים לי? כן. 100%. אוקיי, אז כאן יש לי v חלקי c, v חלקי c בריבוע זה ה-x. וזה בחזקת חצי, או מינוס חצי. כשאני עושה את הקירוב הזה, אז מינוס חצי כפול מינוס 1 זה הופך לפלוס חצי. אוקיי? אוקיי, אז 1 מינוס 1 זה 0, ולכן, וגם C בריבוע, C בריבוע 1, לכן EK שווה חצי, נו, תגידו משהו, MV בריבוע. אתם לא מתלהבים? כן. אוקיי, אז אני קיבלתי את הביטוי הזה, אתה מסכים, נכון? זה אלגברה פשוטה. כאן אני רואה 1 ועוד x בחזקת n. זה ועוד. כי חיבור וחיסור זה אותו דבר, נכון? מינוס זה פלוס מינוס. אז זה פלוס מינוס v בריבוע חלקי c בריבוע. אוקיי? אז כאן יש לך את המינוס כאן, והחזקה היא שלילית. אז מינוס כפול מינוס זה הפך לפלוס כאן. אוקיי, כשאני עושה את זה... טוב, אני אציב לך כאן, מתחת לנוסחה הזו. אוקיי, 1 מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע בחזקת מינוס חצי, זה שווה 1 ועוד מינוס חצי כפול מינוס V בריבוע חלקי C בריבוע. אוקיי, אז מכאן זה
הגיעה. טוב, אז אני קיבלתי חצי MV בריבוע, ואני שמח. זה מה שאני מצפה, כי זה נכון, זה נבדק, וזה נכון עבור איזה מהירויות הנמוכות. עכשיו יש לי ביטוי שהוא הרבה יותר כללי, כי זה לכל המהירויות, גם המינוס 1 MC בריבוע. את האמת, כל מהירות היא מתאימה לאנרגיה קינטית מהסוג היחסותי, גם המינוס 1 MC בריבוע. למה? כי עכשיו הראיתי שהביטוי שלנו הוא חוזר לביטוי שאנחנו מכירים, הביטוי הקלאסי, הניוטוני, אוקיי? במהירות נמוכה. אוקיי? יש שאלות? כן. זה אני נותן לך נוסחה פה, זה קירוב. זה אני נותן כנוסחה, קירוב שבו אני משתמש. מאיפה זה הגיע, אתה יכול לפתח את זה לטור, כאשר X קטן קטן מ-1. אוקיי? טוב, אתם למדתם חדווה קצת. כן, אני ראיתי את זה בחדווה לפני, לא יודע מה, מתי, ב-2001. טוב, אז בואו נמשיך. אם יש לי את האנרגיה הקינטית שלנו, גם המינוס 1 MC בריבוע, אז מה אני יכול לעשות עם זה? הביטוי הכללי לאנרגיה הקינטית זה EK שווה גם המינוס 1 MC בריבוע. עכשיו השאלה שלי אליכם, כשאתם פותרים בעיה, האם אני משמר אנרגיה קינטית או משמר את האנרגיה הכוללת? הכוללת. זה שאני רושם לכם את האנרגיה הקינטית כאן בצורה הזו, אתם יכולים להשתמש בזה, לחשב אותה, לבדוק אם נתונה אנרגיה קינטית, אז אפשר לחשב את המהירות, כי זה נמצא בתוך הגמה, אבי. אבל כשאני משמר אנרגיה, כשאני רושם חוק שימור האנרגיה, אתם משמרים אנרגיה קינטית כוללת התחלתית, שווה לאנרגיה כוללת סופית, אבל לא קינטית. אם אמרתי קינטית בהתחלה, אז טעיתי. האנרגיה הכוללת בהתחלה שווה לאנרגיה הכוללת בסוף, אוקיי? זה מה שנשמר. עכשיו תגידו לי, האם הסוג של ההתנגשות קובע לי אם האנרגיה נשמרת או לא? למה? לא, קובע מה היא הופכת. האנרגיה הקינטית משתנה. אהה. האנרגיה הכוללת אמורה להישמר, אם אין לי כוחות משמרים, כאילו אם זה מערכת סגורה. לא, עזוב מי משמרים. לא, היא תמיד נשמרת. לא, אם לא מערכת סגורה, אם אין כוחות חיצוניים. אוקיי, אז האנרגיה, גם אם יש כוחות חיצוניים, אנרגיה גם נשמרת, רק שהיא הופכת למשהו אחר לסביבה. האנרגיה, אני רוצה שתבינו את זה ככה, שהאנרגיה היא תמיד נשמרת, גם מקודם, לא רק עכשיו, זה לא חדש. במכניקה קלאסית, כשעשיתי התנגשות אלסטית לחלוטין, או אלסטית, האנרגיה הקינטית נשמרה. אוקיי? רק בדוגמה הספציפית הזו, הרשיתי לעצמי לרשום חוק שימור האנרגיה הקינטית. עכשיו, בפיזיקה יחסותית או במכניקה יחסותית, מה שאנחנו עושים עכשיו, האנרגיה תמיד נשמרת. אני תמיד יכול, לכן זו שאלה קלה. אתם לא צריכים להתבלבל. אתם רושמים את חוק שימור האנרגיה תמיד. ופה אין לי בעיה לרשום אנרגיה שהולכת כחום. אני פשוט רושם את האנרגיה בהתחלה, שווה לאנרגיה בסוף. מאיזה סוג? יש לי אנרגיה של חלקיקים שיש להם מסה, זה הביטוי הזה, גם ה-MC בריבוע, או קינטית, הביטוי הזה, ואנרגיית מנוחה, שזה MC בריבוע, ובשאלות שאנחנו נעשה אחר כך, יהיו לנו פוטונים, גם חלקיקי אור, שגם להם יש אנרגיה, נלמד אותה. אוקיי? למדתם פעם על אנרגיה פוטון, אנרגיה של פוטון? פלנק, H2, HF, HC חלקי למדה, יפה מאוד. אז נעשה את זה גם כאן. טוב, אז בואו נמשיך. עכשיו אני אצייר את הגרף, אחרי שעשיתי את האנרגיות. גרף אנרגיה מול המהירות. זה V. וזה E. ו...
ואני רוצה לעשות את זה בצבעים שונים. אני רוצה להתחיל, אני אצייר לכם קודם את ה-V שווה C. זה בעצם מהווה אסימפטוטה, נכון? בגרף, כשאנחנו עושים את זה יחסותית. טוב, אז זה V שווה C. כן? עוד פעם? למה? לא, כי זה E כפונקציה של V. אם אתה מצייר למשל, אני הבנתי את מה שאתה אומר. אתה צריך להבין את גמא. איך הם מציירים את גמא? גמא ראינו אותו, זה עולה קרוב לאופקי בהתחלה, אחרי זה עולה אסימפטוטה לקו האנכי V שווה C. יש בתוך זה שורש, אבל במכנה. זה כי זה אחד חלקי השורש, נכון? זה גם. עכשיו אני אתחיל מהחלק הקל. למה? כי זה יותר קל. אני אתחיל מחצי mv בריבוע. איך מציירים אותו בגרף הזה? לא. פרבול. פרבולה פשוטה, נכון? בואו ניקח צבע יפה כי זה קל. טוב. מה? אז זה, ואני בכוונה הרחבתי את זה, זה חצי mv בריבוע. איך אני קורא לזה? אנרגיה קינטית לא יחסותית, או קלאסית. אוקיי? אנרגיה קינטית לא יחסותית. אז זה E-K non-real. Non-real. מה זה non-real? לא רלטיביסטי, כן? או CL תעשו, CL קלאסיק. אוקיי? אז זו האנרגיה הקינטית. עכשיו אני אצייר את אנרגיית המנוחה. אנרגיית המנוחה שיש לי אותו חלקיק שמסתו M, איך אני מצייר את זה? זה קו ישר אופקי, נכון? שהוא עובר איפה? ב-MC בריבוע. אז כאן אם זה MC בריבוע, MC בריבוע, כמובן אסור, טוב, אני לא אגיע לכאן. גם זה לא מגיע לכאן, אבל מכיוון שאז לא ידענו יחסות, אז הוא המשיך. זה הסיפור. אוקיי? אז זה MC בריבוע. איך אתם רושמים ל-MC בריבוע הזה, מה השם שלו? לא, זה לא EK, זה E0. E0. אנרגיית המנוחה של החלקיק. עכשיו אני רוצה לצייר את האנרגיה E שווה גמא MC בריבוע. האנרגיה הכללית של החלקיק. מה המינימום של הביטוי הזה? יפה. זה קורה כאשר V שווה 0. אז זה מתחיל מכאן. אוקיי? זה מתחיל מכאן. ואחרי זה זה עולה אסימפטוטה. אוקיי? זו אנרגיה כוללת, היחסותית. אנרגיה כוללת. והיא יחסותית. עד כאן מובן? מה נשאר לנו לצייר? כן. זה רק השם שלו, זה EK לא יחסותי, non-relativistic. או קלאסיק. אוקיי? חצי mv בריבוע, והציור את מבינה, נכון? כי זה פרבולה. y שווה x בריבוע. אז מה שנשאר לנו לצייר, זה האנרגיה הקינטית היחסותית. שהביטוי שלה זה מה שרשמנו מקודם, גמא מינוס 1 mc בריבוע. אז מאיפה זה מתחיל? זה מאפס מתחיל, נכון? כי האנרגיה הקינטית המינימלית, אני מקבל את הערך המינימלי שלה כאשר החלקיק נמצא במנוחה, נכון? V שווה 0. כשהחלקיק נח, יש לו מינימום אנרגיה קינטית. אז זה מתחיל מכאן, שחור. אפס. אז זה מתחיל מכאן. ועולה כאן, אסימפטוטה.
זה גמא מינוס 1 MC בריבוע. אוקיי? זה גמא מינוס 1 MC בריבוע. זה EK, איך אני קורא לו? רל, נכון? רלטיביסטיק. טוב, זה הגרף הכי יפה הסמסטר, כן? כן. אוקיי, האם אני עשיתי נכון? כן, נכון. טוב, בואו נמשיך. כן. בסגול יש לי את ה... בסגול יש לי את האנרגיה הכוללת. היחסותית, כן. שלא יכלתי לרשום אותה מקודם. מקודם מה רשמנו עבור אנרגיה כוללת? אני מזכיר לכם, רשמנו ביטוי לאנרגיה המכנית, נכון? EK ועוד U, קינטית ופוטנציאלית. כאן האנרגיה הכוללת שלי היא קינטית ומנוחה, וזה גם ה-MC בריבוע. אז אני צריך להוסיף. כן. הייתה עוד שאלה שם? טוב. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה לקבל ביטוי שמקשר את E ו-P ביחד. למה אנחנו עושים את זה? כי גם מקודם במכניקה קלאסית היה לנו ביטוי באנטנה קווי ואנרגיה. האם אתם זוכרים אותו? EK ל-P. טוב, אתם תכף תזכרו בזה. אוקיי, אני אציג את זה באופן הבא. ראינו במכניקה קלאסית, טוב, להגיד מכניקה קלאסית זה, טוב, מותר לי, כן. מכניקה קלאסית. כי יש ספר שנקרא מכניקה קלאסית שהוא מאוד מורכב. הוא פותר את כל הבעיות במכניקה. לא את כולן, אבל רובן. וזה מורכב. אני, מה שעשיתי בקורס הזה, זה היה חלק פשוט מאוד מזה. אבל הכוונה היא, כשאני עושה מהירויות נמוכות, ראינו שההגדרה של תנע קווי P זה MV, ו-EK, האנרגיה הקינטית, זה חצי MV בריבוע, ולכן מכאן אני יכול לקבל ביטוי בין EK ו-P, כך ש-V לא יופיע יותר בביטוי. אני לא אחפש קשר שהוא יכלול את שלושתם, אני צריך רק שניים. תגידו לי מה התנע, אז אני אגיד מה האנרגיה. זו המטרה. בקשר בין EK ו-P. אז איך אני עושה את זה? EK שווה חצי M בריבוע V בריבוע חלקי M. אז זה בעצם שווה ל-P בריבוע חלקי שני M. כשדיברתי על מערכת מרכז המסה, עשיתי את זה, אבל אני עושה את זה שוב. ש-EK, הקשר בין אנרגיה ותנע, זה P בריבוע חלקי שני M. צריכים לזכור מתי זה נכון? בריאות. רק בפיזיקה קלאסית, רק במהירויות נמוכות. אוקיי? ב-V קטן קטן מ-C. עכשיו אני רוצה לקבל משהו דומה. הוא לא יהיה דומה בכלל, אבל מבחינת הקשר בין P ו-E ואין לי V במשוואה, אני מחפש קשר אבל ביחסות. קשר יחסותי. בין תנע יחסותי לאנרגיה יחסותית. הקשר הזה הוא בין תנע קווי ואנרגיה שהם לא יחסותיים.
אוקיי? כשאני פותר בעיה של התנגשות של שתי מסות, במהירות כל אחת של 100 מטר לשנייה, 200 מטר לשנייה, אלה מהירויות נמוכות. אז מתאים להשתמש בה. הבעיה הזו מתאימה לנוסחה הזו. למה? כי המהירות נמוכה. אבל אם מדובר בחצי מהירות האור, אני לא יכול לעשות את זה. כי זה בעצם מסתמך על ההגדרה הזו, וההגדרה הזו היא לא נכונה לפי החסות הפרטית. וגם האנרגיה. האנרגיה עכשיו קיבלתי ביטוי חדש לה. אז שוב, המטרה שלי עכשיו למצוא קשר בין E ו-P, אבל ביחסות. אז אני עושה את זה כאן. נחפש, ואני לא אחפש, אני אתן זה מוכן, ביטוי או קשר בין E ו-P היחסותיים. המטרה היא שהביטוי לא יכלול בתוכו את המהירות V. זו המטרה שלי. אתם צריכים לעבוד קשה או לא קשה, תלוי כמה אתם, יש לכם, כמה אתם מיומנים באלגברה, בהצוות, לקבל ביטוי בין E ו-P כך ש-V לא יופיע. אם V לא יופיע, זה אומר שגם גמא לא מופיע, נכון? כי גמא ו-V זה פונקציית, גמא הוא גמא של V. הפונקציה תלויה ב-V. אוקיי, אז מה שאני מציע זה לבדוק את ה-E בריבוע מינוס P בריבוע, C בריבוע. כמובן עושים את זה אחרי שמנסים ומנסים ומנסים, לא מצליחים ולא מצליחים ולא מצליחים, עד שמצליחים. כן? מנסים כמה יום? אפשרויות, מה אני צריך להציב? אוקיי? עד שאני מקבל שזה שווה למספר שהוא לא כולל את V ולא גמא. ופה יש לי E ו-P. כן. נכון? נכון? אוקיי. אתה ניגש לבעיה באופן יפה מאוד, שזה היחידות. גם אני עושה ככה. אבל בוא אני אסביר לך ככה. P, תן עקבי, זה מסה כפול מהירות. E, אנרגיה, זה מסה כפול מהירות בריבוע. אני לא חייב V על מנת שזה יסדר את היחידות. אני פשוט יכול להעלות את P בריבוע ולהכפיל את זה ב-1 חלקי C, למשל. נכון? איך, מה שאני עושה עכשיו למשל, בדיוק כאן. יש לך E בריבוע, אנרגיה בריבוע, שזה ג'אול בריבוע, ופה זה PC, שזה לא מחשב, זה P כפול C. תן עקבי כפול מהירות בריבוע, זה גם אנרגיה בריבוע. האם אתם מסכימים ש-PC זה יחידות של אנרגיה? P, היחידות שלו, זה כמו יחידות של מסה כפול מהירות, נכון? ו-E, היחידות של האנרגיה, תזכירו את האנרגיה הקינטית. אז זה מסה כפול מה? בדיוק. אז מה צריך לעשות? אם אני כופל את P במהירות, C או V, לא משנה מה, אני אקבל את E. אוקיי? אז בואו נבדוק מה זה נותן לנו. כאן זה היה פרסומת, לא חשוב. אז אני אמשיך את זה כאן. במקום E אני מציב מה? גמא, לא, זה גמא MC בריבוע, זה לא EK. והכל בריבוע. מינוס, במקום P, גמא MV בריבוע, C בריבוע. אני רק הצפתי. אז בואו נפשט את זה קצת. יש לנו גמא בריבוע, M בריבוע, C ברביעית, מינוס גמא בריבוע, M בריבוע, V בריבוע, C בריבוע. שווה. מה אני יכול להוציא מחוץ לסוגריים כאן? גמא בריבוע, M בריבוע, מה גם? ה-C ברביעית. אני רוצה ברביעית. 1 מינוס, מינוס מה? אז זה V בריבוע, חלקי C בריבוע.
תכף תבינו למה הוצאתי סיבה רביעית. יפה, אבל אחד חלקי. נכון מאוד. אוקיי, אז כאן אני מזכיר לכם ש... אחד חלקי גמא בריבוע, זה שווה לאחד מינוס וי בריבוע חלקי סי בריבוע. האם אני צריך להראות את זה? לא, כי גמא זה אחד חלקי השורש. אז בריבוע ואחד חלקי זה מסדר את הכל. יופי, אז אחד חלקי גמא בריבוע, מה זה אומר בעצם? שכל מה שיש בתוך הסוגריים כאן, כפול גמא בריבוע, זה נותן? אחד. ואז מה נשאר לנו? M בריבוע, C ברביעית, וזהו. אתם עדיין לא... צריך יותר. אהה, זו שאלה טובה. תהרסת אותי עכשיו. טוב, אז מה קיבלתי? מאיפה התחלתי? אוקיי, אני מנסה למצוא קשר בין E ו-P, נכון? התחלתי מהביטוי הזה. אני פשוט בודק אותו, אם הוא נותן לי... פונקציה או ביטוי התלוי ב-V או לא. אם הוא תלוי ב-V, אז נכשלתי. צריך לחפש משהו אחר. נחפש קשר בין E ו-P היחסותיים, בדומה למה שנעשה מקודם בין E, K ו-P. ואמרתי כמה פעמים ש-V, המהירות, לא תופיע בתוך הנוסחה או בתוך הקשר, המשוואה שנרשום. אז אני התחלתי מכאן, קיבלתי בסוף, בסוף כל העבודה היפה הזו, M בריבוע C ברביעית. האם יש V? אז האם הצלחנו? מצוין. מה הביטוי המקורי? זה. עכשיו אני ארשום את זה מחדש. E בריבוע. אתה תכף תגלה שזה פשוט מדהים. E בריבוע מינוס P בריבוע C בריבוע, זה שווה ל-M בריבוע כפול C ברביעית. למה אני אומר שזה מדהים? לא מכיוון שזה יפה... מבחינת איך הוא נראה מתמטית, והריבועים האלה, וה-M וה-P, והכתב שלי יפה. לא. היופי כאן, בזה שבאגף ימין רואים שני גדלים פיזיקליים, שמה איתם? יפה מאוד. איפה הם קבועים? בכל, אנחנו עכשיו למדנו קורס פיזיקה אחד. בכל מצב זה בתיכון. בכל מערכות הייחוס השונות. בכל מערכות הייחוס השונות, M ו-C, שני גדלים שהם נמדדים אותו דבר. לא, 100%, זה נכון, כן? לא שאני... אז לגודל שהוא לא משתנה בין מערכות ייחוס שונות, אנחנו קוראים לו invariant. גודל invariant-y. invariant לא משתנה, אוקיי? אז M זה בעצם מסת המנוחה של החלקיק, ו-C זה מהירות האור. הסיפור עם C כבר, היינו בסרט הזה פעם, נכון? זוכרים? בתחילת היחסות, לפי הניסוי של מייקלסון ומורלי, שהמהירות האור היא גודל מוחלט, קבוע בכל מערכות הייחוס. אוקיי? אז באגף ימין אנחנו רואים M ו-C קבועים. אוקיי, הלאה. זה שווה ל-E בריבוע מינוס P בריבוע, C בריבוע. מתי הוא שווה לזה? תמיד. אוקיי, אז מה זה אומר? זה אומר שה-E בריבוע מינוס P בריבוע, C בריבוע, הוא שווה לקבוע, איפה? בכל מערכות הייחוס. אז אם אתה בוחר 10 מערכות ייחוס, S תג עד S 9 תגים, אוקיי? ובכולם אתה מודד את ה-E וה-P, עבוד אותו חלקיק. ואתה מחשב את הביטוי הזה, אתה מקבל אותו דבר, יפה מאוד. עכשיו, זה מהווה כלי מצוין לפתור בעיות. כשאני עובר ממערכת ייחוס אחת לשנייה, אני יכול לרשום ש-E בריבוע מינוס P בריבוע, C בריבוע, זה שווה ל-E תג בריבוע מינוס P תג בריבוע, C, לא C תג, C בריבוע. נכון? כאשר E תג ו-P תג הם האנרגיה והתנה היחסותיים של החלקיק ב-S תג, מערכת השנייה. אוקיי? אני אסכם את זה. אבל שאלה קודם. נכון, ה-E ו-P אבל לחוד, כל אחד. אבל הקומבינציה הזו, הצירוף הזה שלהם, זה נותן אותו מספר, אותה תשובה בכל המערכות. זה נותן אנרגיה? נכון, אנרגיית המנוחה אבל בריבוע. כי זה M בריבוע C ברביעית, ואנרגיית המנוחה זה M C בריבוע. אוקיי, אז אפשר לרשום פה,
אני אוסיף את זה כאן, שזה שווה ל-E0 בריבוע. רואים את זה, נכון? כי E0 זה MC בריבוע. בריבוע. שאלות. אותו חלקיק, אני מודד את האנרגיה והתנע שלו מכמה מערכות שונות. אז במערכת הראשונה S, אני מודד לחלקיק אנרגיה E ותנע P. במערכת אחרת, קוראים לה S-tag, מודדים E-tag, P-tag. אנרגיה ותנע חדשים. שאחד מהם למשל יכול להיות אפס. התנע, כן? אנרגיה לא. כן. זה אומר שאנרגיה חלקית במנוחה ישרה בכל המערכות. זה נכון. 100%. כי למה? כי אנחנו יצאנו מהנחה שהמסה היא גודל אינווריאנטי, מסת המנוחה, ואנרגיית המנוחה היא שווה למסה. אנרגיה ומסה זה אותו דבר, זה מה שאנחנו רואים עכשיו. בעצם אחת ההגדרות שאני לא אוהב למסה, זה שמסה שווה לאנרגיית המנוחה חלקי מהירות האור בריבוע. בקורסים מתקדמים מתחילים לסמן C שווה 1. יחידות טבעיות קוראים לזה. ואז E שווה M. E 0 שווה M, אנרגיה ומסה. אוקיי? אז אנחנו כאן נרשום את ה-C, היחידות שלנו חשובות מאוד כרגע, כי אנחנו, לא קל לנו כרגע, אנחנו צריכים להבין את הכל עם יחידות נכונות. אז M בריבוע, C ברביעית, זה הביטוי המלא, כולל את הכל בתוכו. טוב, עוד שאלות. אני אסכם כמה מילים ואנחנו יוצאים להפסקה. בתורת היחסות יש אינווריאנטים. אינווריאנטים. כלומר, שאינם משתנים במעבר ממערכת ייחוס אחת לשנייה. מהירות האור C ומסת המנוחה של החלקיק הם גדלים אינווריאנטיים, אינווריאנטיים, לא רשמתי נכון, אבל לא חשוב, לא זה כן חשוב, נניח, ולכן E בריבוע, מינוס P בריבוע, C בריבוע, זה שווה ל-E tag בריבוע, מינוס P tag בריבוע, C בריבוע. זה בעצם גם גודל אינווריאנטי. האם בקורס הזה ראינו משוואה דומה למשוואה הזו? אז לא, זה לא זה. משהו אחר, תמשיך לחשוב. טוב, אתם צריכים לצאת הפסקה. בניסוי של הבזק האור, אנחנו יוצרים אור בראשית הצירים, פולטים קרינה, שולחים פולס אור מ-0-0-0, ואז אני מחכה עד שזה עובר זמנתי, אז קרן האור עברה מרחק מסוים. ואז אני רשמתי את המרחק שהקרן עוברת, X בריבוע ועוד Y בריבוע ועוד Z בריבוע, נכון? זו דרך מספר אחד כדי לחשב את המרחק, אבל ישנה עוד דרך, והיא פשוט המכפילה של C כפול T.
ואז אם אתם זוכרים, אני העברתי את C בריבוע, T בריבוע על שמאלה, והזמן נשאר באגף ימין 0. אני אעשה את זה אחרי הפסקה. חשוב לי שתבינו שזה דומה, כי זה דומה, הפסקה. כן? באמת? נכון. זה בשני, לא? בשמי.